התפיסה הבסיסית בקשר לגורמים לעוני, התפיסה המקובלת בקשר לגורמים לעוני, מטילה את האשמה בעוני על הפרט בדרך כלל. כשאנחנו רואים אדם שחי בעוני, אנחנו תמיד שואלים מה הוא עשה שזה קרה לו. אם הוא לא עובד מספיק קשה, אם הוא לא מספיק מוכשר, אולי הוא סובל מאיזושהי מוגבלות או גורם אחר, אבל אנחנו תמיד מתמקדים בפרט כדי לחפש את הסיבות. זאת גישה שמאוד ממקדת אותנו באשמה של העניים. לעומת זאת, גישות אלטרנטיביות אומרות שעוני הוא לא בעיה של הפרט. עוני הוא לא נגרם בגלל פרטים. עוני נגרם בגלל מבנה חברתי. כלומר, מאפיינים מסוימים של המבנה החברתי גורמים לכך שיהיו הרבה עניים או מעט עניים. ובהקשר הזה יכול להיות שאדם מסוים עני בגלל הבחירות שלו, והוא עושה בחירה לא נכונה ולכן הוא יידרדר לעוני. השקיע לא נכון בעסק שלו, אם ניקח את הדוגמה של משה סילמן ששרף את עצמו בהפגנות המחאה החברתית, אפשר להסתכל עליו כאדם שהשקיע לא נכון בעסק המסעיות שלו, אם אני זוכר נכון, ולכן יידרדר לעוני ולכן אשמתו. הוא השקיע לא נכון, אפשר להסתכל על זה גם מפרספקטיבה אחרת, ולשאול האם אדם שעשה החלטה אחת לא נכונה, האם החברה שלנו יוצרת מצב שבו אדם כזה בהכרח מדרדר לעוני. והמבט השני מאפשר לנו גם לשאול שאלות יותר רחבות על העוני, כמו איזה רמות עוני החברה שלנו מוכנה לסבול, מהי תכולת העוני, כמה עניים יהיו ומה עומק העוני, איזה מחסור יסבלו אנשים שחיים בעוני. וממקד אותנו לא באשמה של הפרט, אלא בקשיים ובבעיות של החברה. תפיסות עוני ממוקדות פרט שמות את הדגש על האדם ועל האחריות שלו לעוני, בעוד שתפיסות ממוקדות מבנה שואלות איך החברה גרמה לאנשים לחיות בעוני, לא לאדם הספציפי, אלא לאנשים באופן כללי, כשיש פה שאלה מאוד גדולה של אשמה, מי אשם. כשאנחנו מחזיקים בגישות ממוקדות פרט, אנחנו בעצם אומרים שהפרט אשם. כשאנחנו מחזיקים בגישות ממוקדות מבנה, אנחנו שואלים מה אשמת המבנה החברתי, ובעצם מה אשמת כולנו, או בשאלה שלא נפרדת, מזה מי מרוויח מזה שיש עוני. עוני הרי נגרם, למשל, בחברה הישראלית הרבה פעמים מזה שאנשים עובדים בשכר נמוך. כשאנשים עובדים בשכר נמוך, ברור שיש מישהו שמשלם להם שכר נמוך, ומשאיר אצלו יותר כסף ומתעשר מזה. כלומר, בעלי ההון מרוויחים מזה שיש אנשים שמקבלים שכר שלא מאפשר להם מחיה. אבל גם כשאנשים לא עובדים, יש מי שמרוויח מזה. כשכולם עובדים, העובדים יכולים להרשות לעצמם לדרוש, יכולים להרשות לעצמם לבקש העלאות שכר, לבקש תנאים סוציאליים. כשיש הרבה אנשים שלא עובדים, שחיים בעוני כי הם לא עובדים, העובדים נתונים לחסדיו של המעסיק, כי אין להם שום ברירה. ברגע שהמעסיק לא יהיה מרוצה מהם, הוא יכול למצוא להם תחליף מאוד בקלות. וככל שהעוני של אנשים שלא עובדים קשה יותר, ככה איום של על האנשים שכן עובדים קשה יותר, כי אם הם יאבדו את עבודתם, הצבא יהיה קשה. ולכן, למעסיקים, לבעלי ההון, מאוד משתלם שיש עניים, מאוד משתלם שיש עובדים בשכר נמוך, ומאוד משתלם שיש אנשים שחיים בעוני כי אין להם עבודה. החברה הישראלית היא חברה מוקת עוני בשנים האחרונות, עם שיעורי עוני מאוד גדולים, והרבה פעמים מסתכלים על זה בתור בעיה שאין מה לעשות. תמיד היה עוני, תמיד יהיה עוני, וזאת המציאות. כשבפועל האמירה הפשוטה היא נכונה, באמת אין, אנחנו לא מכירים חברה אנושית שאין בעוני לאורך זמן ובהיקף רחב. אבל השאלה היא כמה עוני, והשאלה מה עומק העוני. ואם יש לנו מדינות באירופה שיש בהם 5% עוני, ובישראל אנחנו מתכוונים ל-25% עוני, זה הבדל של שמיים וארץ. אם אחד מכל 20 אנשים הוא עוני, או אחד מכל 4, זה הבדל מאוד מאוד מהותי. והחברה הישראלית בשנים האחרונות מתעצבת באופן שבו קל מאוד להידרדר לעוני, שבו כל החלטה שגויה של אדם ישירות מדרדרת אותו לעוני. וכמו שאמרנו, יש גם מי שמרוויח מזה. הסיבות המבניות לעוני, אם אנחנו מתמקדים בחברה הישראלית רגע, אפשר להסתכל למשל על העסקה פוגענית שמאוד מאוד נפוצה בישראל בשנים האחרונות. כלומר, העסקה באמצעות חברות קבלן. כלומר, העסקה שהיא זמנית לחודשיים לשלושה. כלומר, הפרות של חוק שכר מינימום, שאחוז מאוד ניכר מהעובדים בישראל אפילו לא מקבלים שכר מינימום. וכשלא מקבלים שכר מינימום, קל מאוד להידרדר לעוני. אבל גם שכר המינימום בישראל הוא כזה שלא מאפשר חיים ללא עוני. אנחנו מסתכלים על המשפחה הישראלית הממוצעת עם 3 ילדים,
נניח שהאב עובד במשרה מלאה, האמא עובדת נניח בחצי משרה, לא בגלל שזה מה שצריך להיות כמובן, אלא בגלל שזה המצב שאנחנו רואים בישראל, ששני בני הזוג לא יכולים לעבוד במשרה מלאה, בדרך כלל האישה נאלצת לוותר על העבודה שלה. משפחה כזאת, פעם וחצי שכר המינימום לחמש נפשות, משאירה אותם בעוני. ואם אנחנו מסתכלים על מצבים קשים יותר, של אנשים שלא מצליחים למצוא עבודה, או לא מצליחים למצוא עבודה מלאה, או אפילו חצי משרה, קל מאוד להידרדר לעוני, ובוודאי שאנחנו מדברים על אנשים שאינם עובדים. כי רמת הקצבאות בישראל היא מהנמוכות במערב, גם קצבאות, כל קצבאות הקיום, מקצבת ילדים ועד קצבת הבטחת הכנסה, וקצבת זקנה וקצבת נכות, כל הקצבאות האלה גורמות לזה שברגע שאדם נאלץ להסתמך על הקצבאות, הוא כמעט באופן מיידי מדרדר לעוני. חברה ישראלית היא חברה שהפערים בה מאוד מאוד גדולים, לא רק בין העשירים למעמד הביניים, שעל זה אנחנו מאוד רגילים לדבר, אבל צריך לזכור שגם הפערים בין מעמד הביניים לבין העניים הם פערי ענק. כי בעצם איך מוגדר העוני בישראל? העוני בישראל מוגדר בצורה יחסית. אדם עני הוא אדם שמרוויח בהפשטה מאוד גדולה, שרמת החיים שלו היא חצי מרמת החיים של האדם במעמד הביניים. אז אם אנחנו מדברים המון בשנתיים האחרונות על מצוקת מעמד הביניים, שהיא מצוקה אמיתית, שאסור לזלזל בה, אבל אדם שחי בעוני זה אדם שיכול להרשות לעצמו בדיוק חצי, סליחה, פחות מחצי, קו העוני הוא בדיוק חצי ממה שצריך להסתדר איתו מעמד הביניים. אז אם מעמד הביניים זועק שלא מצליח להסתדר ובצדק, צריך לחשוב מה זה אומר על רבע מהאוכלוסייה הישראלית, על אחד מכל שלושה ילדים ישראלים שלא יכולים להרשות לעצמם חצי ממה שמעמד הביניים זועק בגללו. הרבה פעמים התשובה שעומנים לנו לשאלה של מה לעשות בקשר לעוני היא תשובה של שילכו לעבוד, שהיא כמובן מעבר לעובדה שהיא תשובה ממוקדת פרט, היא תשובה מאוד בעייתית. כמו שאמרתי, הרבה מאוד אנשים בישראל עובדים אבל חיים בעוני, כי עבודה במשרה מלאה לא תמיד מצילה מעוני בישראל. בטח לא אם יש לך יותר מהשלושה ילדים שדיברנו עליהם, אבל גם שלושה ילדים, אני מזכיר את הדוגמה שאמרתי, שלושה ילדים, שני בני הזוג עובדים, אחד במשרה מלאה, אחד בחצי משרה, כי מה לעשות, צריך לקחת את הילדים באחת מבית הספר, כי אין יום לימודים ארוך, עדיין יש עוני. וכשאומרים לנו התשובה לעוני, המנהיגים הכלכליים והחברתיים של מדינת ישראל אומרים לנו התשובה לעוני היא עבודה, כשבעצם זה פשוט לא נכון, עבודה לא מחלצת מעוני, הם יוצרים מצב שבו הם משאירים אנשים חיים בעוני בלי שום פתרון. ואז לא פלא שיש אנשים שמוטיבציה לעבודה גם יורדת, כי עבודה משאירה אותנו בעוני. אחת הבעיות העיקריות בתפיסות עוני ממוקדות פרט, או אחת הנטיות העיקריות או תפיסות עוני ממוקדות פרט, זה לחפש את האשמים. ואז אנחנו רואים חלוקה מאוד ברורה לעניים ראויים ועניים לא ראויים. חלק מהעניים הם ראויים לקבל סיוע. למה? כי הם עניים שלא באשמתם. למשל, נכים. אנשים בעלי מוגבלויות שלא יכולים להשתתף בשוק העבודה, אנחנו אומרים, זה בסדר שהם יקבלו סיוע, לעומת אנשים שכן יכולים לעבוד. ולהם לא מגיע סיוע. לכאורה, חלוקה מאוד הגיונית, ומי שיכול לעבוד, שילך לעבוד, מי שלא יכול לעבוד, נעזור לו. בפועל, החלוקה הזאת היא מאוד בעייתית, גם בגלל שההנחה שכל מי שיכול פיזית לעבוד, הסיבה שהוא לא עובד זה כי הוא לא רוצה, היא ההנחה שהיא פשוט לא נכונה. אין מספיק עבודה. אם בחצור הגלילית היו סוגרים את ויטה פרי גליל, והיו עוד 200 משפחות שמאבדות, שמתיים איש שמאבדים את העבודה שלהם, זה לא היה עוזר להגיד להם, תלכו לעבוד כי פשוט אין עבודה. וזה המצב בהרבה מקומות במשק הישראלי ובהרבה מקצועות ובהרבה תחומים שפשוט אין עבודה. אבל מעבר לזה, גם התפיסה הזאת תמיד היא תפיסה שהיא בבסיסה חשדנית. קודם כל היא שמה את העניים שלכאורה קוראת להם הראויים לסיוע, ואלה שמותר להם להיות עניים, היא שמה אותם במקום מאוד בעייתי, כי היא שמה אותם במקום של המסכנות. אתם ראויים לסיוע כי אתם כל כך מסכנים שאתם לא מסוגלים לדאוג לעצמכם. וברגע שהיא עשתה את זה, היא גם מיד מתחילה לשפוט אותם ולבדוק האם הם באמת כאלה. כי בבסיס ההנחה, באופן כללי תפיסות
התפיסות ממוקדות הפרט, וספציפית בבסיס ההנחה של העניים הראויים והלא ראויים, עומד תפיסה מאוד שיפוטית כלפי העניים, בפרט כלפי העניים הלא ראויים, אלה שנקראים במרכאות הלא ראויים. זאת הנחה שהם לא רוצים לעבוד, הם רוצים לחיות על חשבון הציבור, ואנחנו צריכים למנוע מהם את זה. עכשיו, אם הם לא רוצים לעבוד, אז כנראה שהם טיפוסים קצת מפוקפקים באופן כללי, כמובן הכל במרכאות, ולכן אנחנו תמיד צריכים לחשוד בהם. אולי, רגע, אולי זה שהוא בכיסא גלגלים, זה לא בגלל שהוא באמת סובל ממוגבלות תנועתית, אלא בגלל שהוא לא רוצה, עד כדי כך לא רוצה לעבוד, שהוא מוכן להתחזות. ואז העניים הראויים תמיד, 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 המידה שבה הם ראויים מוטלת בספק. אולי הם מתחזים, אולי הם לא באמת ראויים, ואז אנחנו רואים את התופעות שאנחנו מכירים מהוועדות הרפואיות של הביטוח הלאומי, שהן ידועות לשמצה, אבל מאוד הרבה מקומות אחרים שמתנהגים באותה צורה בדיוק. שלא מספיק שבאת עם 20 אישורים לזה שאתה חולה, ולא מספיק שהרופא שלהם בודק אותך, הם גם עושים לך בדיקות שהן בדרך כלל מאוד משפילות, עד כדי להעמיד ילד עם מוגבלות תנועתית ולראות אותו נופל, כדי להוכיח שהוא באמת בעל מוגבלות תנועתית, כי הרי ההנחה שלנו היא שעניים הם כולם רמאים וכולם שקרנים וצריך לבדוק אותם עד הפסיק האחרון, וזה לא נגמר, תמיד יש עוד, ואז כעבור שנה אדם שסובל ממוגבלות תנועתית צריך להוכיח כל שנה משיתוק, צריך להוכיח כל שנה שהוא עדיין סובל משיתוק, שהדבר שהוא הכי רוצה בעולם זה כמובן שהשיתוק יעבור, אבל מה לעשות? כשכמובן, זה לא בא להגיד שאין רמאויות של מערכת הקצבאות, יש. מערכת הביטחון, יש רמאות במערכת הביטחון הסוציאלית, כמו שיש רמאות במערכת המס ובהרבה מאוד מערכות, וצריך לטפל בה. אבל הגישת העניים הראויים והלא ראויים הופכת את הטיפול ברמאות למוקד של העניין, והופכת את המערכת ללא נגישה עבור הרבה מאוד אנשים שהם בעצם זכאים לכל דבר ועניין. הביטוי הכי טוב לתפיסה הזאת של עניים ראויים ולא ראויים זה כמובן תוכנית ויסקונסין, שהייתה אורות לתעסוקה, או הייתה תוכנית מעלה, והיום היא מגיעה אלינו בגלגול חדש. התוכנית הזאת בעצם אומרת, אנחנו לוקחים את כל האנשים שמקבלים הבטחת הכנסה, שעד היום חתמו בשירות התעסוקה, הציעו להם עבודות, חלקם מצאו, חלקם לא. אנחנו לא מאמינים להם שהם באמת מחפשים עבודה. אנחנו לא מאמינים להם שהם באמת רוצים לעבוד. אנחנו ניקח אותם, ונשים אותם במרכז השמה תעסוקתית, או איך שלא קוראים למרכזים האלה היום, ובמשך שנחזיק אותם שם 30 שעות בשבוע, לכאורה כדי להכשיר אותם, אבל בפועל אין שלא נעשית שם הרי הכשרה, וכולנו זוכרים את התמונות של אנשים בתוכנית ויסקונסין, שכולם מתיישבים כולל המרצה וקוראים עיתון, במקום לעשות קורס הכשרה, נחזיק אותם שם כי אנחנו לא מאמינים להם שהם באמת מובטלים, אנחנו חושבים שהם עובדים בשחור, ונעניש אותם בעצם. כל הרעיון של תוכנית ויסקונסין הוא תוכנית האנשה. תוכנית הנישה של אנשים שלא רוצים לעבוד, נשלול להם את הקצבאות. כשבפועל הרעיון שלו מבוססת תוכנית ויסקונסין, הרעיון של תוכנית מרווחה לעבודה, הרעיון של לקחת אנשים שלאורך זמן חיים בעוני, ולסייע להם להיחלץ מהעוני הזה באמצעות איזושהי תוכנית משולבת, הוא רעיון לא רע בכלל. והוא רעיון שמבוצע גם בחול וגם בצורה נקודתית בארץ, בצורה מאוד טובה, של לקחת אדם, לבדוק מה המכשולים שמונעים ממנו השתלבות בשוק התעסוקה, ולהתגבר על המכשולים האלה. הבעיה היא שזאת לא ההנחה שמאחורי תוכנית ויסקונסין, זאת לא המטרה שלה. המטרה של תוכנית ויסקונסין היא לתפוס את הרמאים שמקבלים הבטחת הכנסה ולהעניש אותם. כי כמו שאמרנו, עוני הוא תופעה מבנית, וכל עוד השכר נמוך, ויסקונסין תשלח אנשים לעבוד בשכר נמוך ולא תחלץ אותם מעוני, כל עוד אין מספיק עבודה, אנשים לא ימצאו עבודה, גם אם הם ילכו לתוכנית ויסקונסין וגם אם לא, וכל עוד דפוס העסקה בישראל הוא דפוס העסקה פוגענית, אז אנשים ימצאו עבודה לשלושה חודשים, לחצי שנה, לשנה, יאבדו אותה וחזרו שוב לאותו מעגל. תוכנית מסכון, הרעיון של רווחה לעבודה הוא רעיון טוב, אבל הוא מבוצע בצורה הכי גרועה שאפשר בתוכנית ויסקונסין. הרבה פעמים אנחנו שומעים שהפתרון לעוני הוא חינוך. אם רק ניתן חינוך טוב לילדים שחיים בעוני, אנחנו נפתור בעצם את בעיית העוני. אין ספק, אני מאוד בעד לתת חינוך איכותי מאוד לילדים שחיים בעוני. אני האחרון שיצא נגד זה, אבל ההנחה שחינוך היא פתרון לעוני היא הנחה מאוד בעייתית.
קודם כל צריך לשים לב שהיא מבוססת על הנחה ממוקדת פרט. הסיבה שאנשים חיים בעוני זה כי ההשכלה שלהם לא טובה מספיק. לא בגלל, נניח, שהמשרות שמציעים להם הם משרות שמבטיחות חיים בעוני. לא בגלל שהקצבאות הן קצבאות שמובילות אותם לעוני, ולא בגלל שמבנה שוק העבודה הוא כזה שמוליך אותם לעוני. וגם אמפירית אנחנו מוצאים שזה פשוט לא עובד, שכשאנשים חיים, כשיש פערים כלכליים משמעותיים, חינוך טוב לא מצמצם את הפערים האלה. חינוך טוב הוא לא הדרך להיפטר מהם, ואנחנו ראינו את זה בחברה הישראלית, שהרבה שנים אמרו בחברה הישראלית שהשכלה אקדמית היא הפתרון לעוני, השכלה, פתחו את המכללות האזוריות, יש עכשיו הרבה יותר השכלה, הרבה יותר משכילים, ועדיין אנחנו רואים שהפערים בחברה הישראלית רק גדלו, ותחולת העוני רק עלתה. בואו נסתכל על הפקיד בבנק. לפני 20-30 שנה, כדי להיות פקיד בבנק, היה צריך בגרות. היום, כדי להיות פקיד בבנק, צריך תואר ראשון. כלומר, פשוט מנגנון הסלקציה השתנה, אנשים מעבירים עוד שנים באקדמיה. חינוך אקדמי זה דבר נורא חשוב. חשוב לי להדגיש, אני לא מזלזל בחינוך אקדמי. הוא חשוב, צריך להפוך אותו לנגיש, צריך להפוך אותו לאיכותי. אבל כפתרון לבעיית העוני, את בעיית העוני הוא לא יפתור. הוא חשוב מאוד לדברים אחרים. את בעיית העוני צריך לפתור דרך התגמולים של שוק העבודה, דרך מערכת הביטחון הסוציאלי.